שלום וברוכים השבים לקינגדום הארטס צ'יין אוף ממוריז. פעם שעברה הגענו לטירה המוזרה הזאתי והתחלנו ללכת בה. לרוב מזל אני עדיין לא יכול לפתוח את המניו, כנראה שאני צריך ללמוד על זה מאיפשהו, שזה די מעצבן. עכשיו, איך החדרים עובדים? כשאני נלחם בסוף כל קרב אני מקבל קלף של דלתות. על כל קלף יש ציור, סוג, צבע, ציור שאומר את המשמעות שלו, ומספר, כמו כאן. עכשיו, כדי לפתוח דלת אני צריך קלף ששווה 2 או יותר גבוה, ש-0 יכול לפתוח כל דלת. הצבע אומר איזה סוג של חדר זה יהיה, הציור הוא משהו קצת יותר ספציפי, זה קלף מיוחד שצריך כאילו בשביל דלתות מאוד ספציפיות. אז מעניין אם אני יכול לברר, אולי בהמשך אני אוכל. אז זה עכשיו אומר איזה סוג של חדר אני אפתח. עכשיו יש לי רק קלף אחד בסוג מספר 2, אני פותח, הדלת נפתחת וזה החדר. וואו, איש, למה אתה מתקיף את האש עם אש? דונלד! מה זה, קינגדום ארץ אחד? אני לא מבין. הנה, זה הקלף המיוחד. קיבלתי קלף שהוא בשווה 0 עכשיו. הנה, המניו, תודה. לא יכולתי בחדר הקודם, אוקיי, בוא נראה. Review deck, בוא נראה איזה קלפים יש לי. איזה הרימה מספר 1, אני יכול לעשות את זה מה שאני רוצה. עדיין אין לי טקטיקה. אני צריך לחשוב, מישהו לא אומר לי מה הקלפים עושים פה. המפה של העולם, זה המפה של הקומה בעצם. זה כל, זה אלה חדרים, אלה חדרים מיוחדים, אלה חדרים רגילים, די פשוט. קלפי עולם שיש לי, כרגע יש לי רק אחד כזה, הנה. חדר שבו יש רק קצת הארדלס. קלפי עולם, יש לי רק קלף עולם אחד של טראברס דאון. הסטטוס שלי, מה זה? זה קסמים שאני מכיר. זה שילובים, נכון? כן, דברים שאני עדיין לא יודע עליהם בעיקרון. היומן שלו, קלפי אינדקס, קלפי התקפה, קלפי כסף, דמויות. סורה. טוב, אני לא הולך לחפור על הדמויות, זה לא הולך להיות מעניין. זה לא מה שהתכוונתי. טטטם, פפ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 
פריז. עוד אחד כזה. עכשיו לי תראה מה אני יכול להוסיף את החיים שלי, כמה קלפים אני יכול להחזיק בחבילה, או ללמוד סלייט, אבל אני לא יודע עדיין מה זה סלייט, אז זה לא משנה. נעלה לעצמי את החיים. אם במשחק הזה הרבה גריינדינג, אז אולי בינתיים אני אספר משהו? אולי אני אספר את הסיפור של קינגדום ארץ 1. יהיה כמה דברים שצריכים להכיר. אז בקינגדום ארץ 1, זה מתחיל כשסורה, ריקו והחברה שלהם, קיירי, חיים לבד באיים שלהם, והכל, והם חולמים להגיע לעולמות אחרים, והם מנסים לבנות רפסודה כדי לצאת מהעולם. מהאי שלהם. בינתיים דונלד וגופי מגלים שמיקי המלך שלהם נעלם. הוא הפשיר להם מכתב שאומר להם להגיע לטראברסטאון באמצעות החללית שלהם. כדי למצוא את מי שיש לו את המפתח. אחרי שהעולם... עוד פעם הייתי רמה, איזה יופי. בינתיים...
בעולם שלהם, של סורה וזה, הייתה שיער, הייתה להם איזושהי אלה מחבוס עודי שם באי, שהיה שם שלוש, אוקיי. היה להם באי מחבוס עודי, נערה שהם היו אוהבים לבלות בתוכה. אאוץ'. ובתוך המערה, וואי, זה קצת קשה להתרכז ולשחק ולספר ביחד. בתוך המערה היה דלת שאף אחד מהמאפים לא הצליח לפתוח. יום אחד, באחד הלילות, פתאום סורה רואה שיש שערה ב... אוי, שהוא קרח. הרע הזה הוא קרח, אז התקפות קרח לא טובות נגדו. סורה שיש שערה באי, הוא הולך לאי ופוגש שם את ריקו, החבר שלו. ומסתבר שריקו הצליח לפתוח את הדלת, ובכך הוא הכניס את האפלה לעולם שלהם, לאי שלהם. כשהוא מוד... סורה... אז ריקו נהיה התמלא באפלה, סורה מנסה להציל אותו, וריקו נעלם, והקיבלייד מופיע בידיים של סורה, כשאין לו מושג מאיפה זה הגיע ומה זה. הוא הולך למחבוא הסודי, פוגש שם את קיירי, החברה שלהם, והיא נעלמת, הוא רואה אותה והיא נעלמת. ואז הוא נלחם העולם שלהם נכנס לאפלה והוא מוצא את עצמו בטראברס טאון. שם הוא פוגש כמה דמויות מפיינל פנטזי, כי כמו שיש כאן דברים שקשורים לדיסני, יש כאן גם דברים שקשורים לפיינל פנטזי, שזה סדרת משחקים של סקואר אניקס, שהם מסבירים לו על ההארטנס ועל הקיבלייד, גם דונלד וגופי פוגשים דמויות וגם להם הם מסבירים. ואז הם נלחמים בהארטנס חזק, ודונלד וגופי פוגשים את סורה, ברגע שהם רואים שיש לו את המפתח הם מחליטים להצטרף אליו, ואז בעצם במהלך המשחק סורה, דונלד וגופי הולכים לכל מיני עולמות של דיסני, נלחמים בהארטלס, ובמשחק הראשון הוא די פשוט יחסית בעלילה שלו. כל הרעים של דיסני בהנהגה של מליפיסנט, שהרעה מיפה הנרדמת, מנסים להשתלט על כל העולמות, וסורה נלחם כדי לעצור אותם. המטרה הסופית של, איך קוראים לה, מליפיסנט, זה להגיע לדבר שנקרא Kingdom Hearts, שזה כביכול העולם לב העולמות, הלב של העולמות. הנה, זה קלטות מיוחדות. כן, אני יודע. עכשיו צריך רמה אחת או יותר. ואת זה. טוב, יש קצת עלילה, אני אמשיך את הסיפור של אחד אחר כך. להילחם לבד לא כזה קל כמו שחשבתי. קוואק. אל תגיעו כאן משום מקום ככה. זה לא אשמתנו, אנחנו לא יודעים מה קורה, גם אנחנו לא יודעים מה קורה. קוואש. הלחימה שלך הפכה להיות קצת חלודה. אתה בטוח שאתה לא צריך את העזרה שלנו? אני בסדר, באמת. תחשוב ככה ואתה... ואתה עבוד. להארדלס. הנה, זה... ליאון, אחד מאוד מפאנל פנטזי. ליאון, זה אתה. מה אתה עושה בטירת השכחה? טירת השכחה? על מה אתה מדבר? זה טראברס טאון. ואיך אתה יודע איך קוראים לי? אף פעם לא ראיתי אף אחד מכם בחיים שלי. יש גם קטע כזה שאף אחד לא שואל את עצמו איך זה שיש כאן ברווז וכלב שמדברים. זה מין קטע כזה של... ברור לכולם. תפסיק לשחק ליאון. כולנו נלחמנו בהארטלס ביחד. אתה יודע את זה. תראה, אני לא יודע על מה אתה מקשקש. אני אפילו לא יודע איך קוראים לכם. אתה לא? סליחה, מצטער. אני לא יכול להגיד, מין, אני לא מאמין. איך יכול להיות ששכחת אותנו? כמו שאתם רואים, יש פה מוטיב חוזר של זיכרונות ושכחה. היי, אני מצטער, אבל כנראה שאתם נפגשתם עם האיש הלא נכון. כל הזמן קורה. אל תיקח את זה אישי סורה.
אתה יודע איך קוראים לו. גספ. רגע, רק רגע, רק רגע, רגע שנייה, רגע. למה אני יודע איך קוראים לך? אתה חושב שליון סתם צוחק? אם הוא צוחק, זה ממש לא משחק. סורה ממש פגוע. מי צוחק, גופי? אתה ודונלד הם אלה ש... היי! אני לא מבין את זה. מה קורה לזיכרון שלי? לא יודעת, ליון, אולי לאריף יש... עלתה על משהו אחרי הכל. היא אמרה שהיא הרגישה ממש סוג של כוח מוזר וביקשה מאיתנו לבדוק את זה. טוב, בדקנו. וזה מוזר עד כמה שזה יכול להיות. אולי אנחנו צריכים להביא את סורה ואת האחרים לארית. יופי, את יודעת איך קוראים לי? כן, נראה כאילו אתה יודע איך קוראים לי גם כן. חבר שלך? לא, זר לחלוטין, אבל אני בוודאות יודעת איך קוראים לו. מוזר, כן, אבל נוח. אפשר לוותר על ההצגה, על ההצגה, היכרות. טוב, נו, יופי. אני מניח שכל הבעיות שלנו נפתרו. בכל מקרה, אני הולכת לרוץ קדימה כדי להדכן את אריף. ליאון, אתה תיתן לסורה... ואחרים תיאור סיור בסביבה, ליטרות. אז כל הדמויות של פיינל פנטזי שפגשנו במשחק הראשון, ומשום הם לא זוכרים אותנו. טוב, בוא נלך, קדימה, לך אחריי. תיזהר, עדיין יש הארטלס שמסתובבים בעיר. כדי שאני אלמד אותך איך להגן על עצמך בקרב. עוד הגנה, עוד טוטוריאל. אתה רואה את המספרים שעל הקלפים? הם נעים 0-9, מספרים גבוהים אומרים קלפים חזקים. אם אתה והאויב שלך משמשים בקלף באותו הזמן, הקלף החזק יותר מנצח. קדימה, תנסה את זה. הנה הוא ש... נו, הנה, עכשיו הסתקפתי והוא לא יכול להתקיף. רואה איך זה עובד? להשתמש בקלף גבוה יותר מהיריב שלך ולשבור אותו ובמצוא את זה לשבור את ההגנה שלהם. זה מה שנקרא שבירת קלף. אם תשתמש בקלף נמוך יותר יגרום לכך שההתקפה שלך לא תפגע. אפילו קלפים חזקים יכולים להיעצר אם לאויב יש קלף גבוה יותר. מי שנמצא בצד המפסיד של של הברייק נשאר פתוח להתקפה. אל תיתן למישהו הזה להיות אתה. קלפים עם אפס בכוח שלהם הם מיוחדים. לא משנה איזה קלף האויב משתמש בו, אתה יכול לשבור אותו עם קלף שווי אפס. אבל אתה גם צריך לחכות עד אחרי שהוא משתמש בקלף שלו. אם אתה משתמש באפס יותר מדי מהר, היריב יכול לשבור אותו עם כל קלף. זאת אומרת שאפס הוא ג'וקר. אם אתה משתמש בו ראשון, אז אתה יכול לדפוק אותך, אבל אם לא... אם נחרות, זה הקלף הכי חזק אם הוא בסוף, והכי חסר ערך אם הוא בהתחלה. תנסה לנצל את זה הכי יותר, כמה שתוכל. הקלפים גם עוזרים לבנות את החבילה. שים לב לזה. עכשיו הגיע הזמן ללמד אותך איך לעשות טוקים של קלפים. אתה לא צריך להשתמש בקלפים בבת אחת. אתה יכול להכין שלושה קלפים כדי להשתמש בהם בבת אחת. זה נקרא לאסוף את הקלפים. לאסוף קלפים ולהשתמש בהם בשלשות זה הרבה יותר חזק מאשר כל קלף בפני עצמו. קדימה, תנסה את זה. שים איזה שלושה קלפים שאתה עושה בחבילה שלך. תזכור, אתה צריך שלושה קלפים או שזה לא יעבוד. טכנית אפשר עם שתיים. או שני LVR ביחד. הנה הערך של זה הוא 20. הסכום של שלושת הקלפים הופך להיות הערך של שבו אתה משתמש.
הערך הזה בדרך כלל גבוה, הוא קשה יותר לשבור, והקומבו, התקפת הקומבו נותנת עשה הרבה יותר נזק. אל תוותר, תראה לי מה אתה יכול. אוקיי. התקפות קומבו הם לא הדרך היחידה שלך להצליח לאסוף קלפים. תשתמש את הקלפים שלך בזהירות, ואתה יכול לעשות התקפות מוחדות שנקראות סלייטס. סלייטס באות בכל מיני דרכים, וכל אחת יש לה שילוב מיוחד. צריך לנסות את זה ברגע שתאסוף מספיק קלפים ותלמד על הסלייט או שתיים. אבל שים דבר אחד, שים לב לדבר אחד. כל פעם שאתה משתמש בסלייט, אתה מאבד את הקלף הראשון שהרמת בשביל הסלייט הזה. אי אפשר לטעון אותו מחדש. הקלף האבוד לא יחזור עד סוף הקרב. אם תתמודד רק, אם תסתמך רק על סלייט, אתה יגרום לך, זה יגרום לך לאבד את כל הקלפים שלך, זה אומר צרות. אתה חושב שהבנת את זה, סורה? כן, מן הסתם. אני אקלוט את הכל ברגע שאני אכנס יותר קרבות. הנה, מצאתי את זה, קח את זה. עוד קלף. תשתמש מה אמרתי, תזכור מה אמרתי לך, ותשתמש בזה בחוכמה. קיבלתי סימבה וכיף גיידנס. רגע. איפה השמירה הייתה? פה הייתה השמירה, נכון? ואני יכול גם, האמת היא שאני יכול, אם אני רוצה, אוי, כן, אני יכול בעצם. אם אני רוצה, אני יכול לשנות את הערך של חדרים, אם אני רוצה לבזבז את הקלפים שלי, כמובן. אז קינגדום הארץ אחד. אתם יודעים מה? אני אמשיך בפעם הבאה. פה נגמר המשחק שלי. אל תשכחו לעשות לייק, תגובות, להירשם לערוץ, ויאללה ביי.